חמישים ואחת. שלום, אני בית. שני עשר התרים. ויהי כי היו בני ישראל במדבר, וידבר יהוה אל משה לאמור, שלח אנשים אל ארץ כנען. שלח אנשים אל ארץ כנען. ויקרא משה לשני עשר איש. שני עשר? שני עשר. שני עשר איש. שני עשר איש. שני עשר איש. הנה שני האנשים האלה. מה שמותם? שמו יהושע בן נון, ושמו כלב. יהושע בן נון וכלב. ויקרא משה לשני עשר איש, ויאמר עליהם, לכו וראו את הארץ. הטובה היא עם רעה. הטובה היא עם רעה. היש בה עץ עם עין. היש בה עץ עם עין. ראו גם את העם. החזק הוא עם רפא. החזק הוא עם רפא. מה זה רפא? חזק. רפא. רפא. איש חזק. איש רפא. אנשים רפים. אנשים רפים. אברהם רפא ממני. אני חזקה ממנו. אברהם רפא ממני. ראו גם את העם. החזק הוא עם רפא. המעט הוא עם רב. מעט. מעט. רב. מעט. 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 מעט צון. צון רב. מעט מים. מים רבים. מעט אוכל. אוכל רב. מעט שמן זית. מעט דבש. האיש שתה מעט יין.
ויוכל האיש מעט אוכל. וישת מעט מים. המעט העם? המעט הוא עם רב. המעט הוא עם רב. וישלח אותם אל ארץ כנען. מי שלח אותם? משה. וישלח אותם אל ארץ כנען. וילכו התרים. תרים? מה אלה תרים? תרים אנשים אשר הולכים אל ארץ לראות מה יש שם. מה יש פה? מה יש בארץ הזאת? תרים. האנשים אשר שלח משה תרים. יש 12 תרים. יש 12 תרים. גם שני האנשים אשר שלח יהושע ליריחו היו תרים. גם שני האנשים אשר שלח יהושע ליריחו היו תרים. וילכו התרים, ויבואו אל הארץ, ויראו את העם, ואת הערים, ויקחו משם ענבים ורימונים ותאנים. וילכו התרים, ויבואו אל הארץ, ויראו את העם, ואת הערים, ויקחו משם ענבים, ורימונים, ותאנים. וישובו מקץ 40 יום. מקץ אחר 40 יום. מקץ 40 יום. התרים היו בארץ 40 יום. ואחריכן שבו. וישובו מקץ 40 יום. ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל בני ישראל. ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחת אותנו, וגם זבת חלב ודבש היא. וזה פריה. וזה פריה. פרי הארץ. פריה. באנו אל הארץ אשר שלחת אותנו, וגם זבת חלב ודבש היא, וזה פריה. אך עם הארץ חזק מאוד, והערים גדולות מאוד. אנשי הארץ גדולים וחזקים ממנו. מין הוא ממנו, גם מין אנחנו ממנו.
Mimenu. Bo hatarim amru min anachnu mimenu. Anshe haaretz gdolim v'hazakim mimenu. Ach am haaretz hazak me'od. V'he'arim gdolot me'od. Anshe haaretz gdolim v'hazakim mimenu. Vayira chol ha'am me'od. Me'asa ha'am? Yare. Yare ha'am. Vayira chol ha'am me'od. Vihoshua bin Nun v'chalev אשר מן התרים, אמרו אל כל בני ישראל לאמור, טובה הארץ מאוד מאוד, ארץ זבת חלב ודבש. יהוה איתנו, יהוה איתנו, עימנו, איתנו, יהוה איתנו. וחזק אלוהינו מאנשי הארץ, חזק אלוהינו מאנשי הארץ, ולא שמע העם בקולם, ולא באו אל הארץ, כי יראו מפני אנשי הארץ. יראו מפני אנשי הארץ. הם אנשי הארץ, ואלה פניהם. פניהם. בני ישראל יראו מפניהם. מפני אנשי הארץ. העגל ירא מפני הכלב. הילדה יראה מפני העוף. יעקב ירא מפני עשיו אחיו. בני ישראל יראו מפני אנשי הארץ. יראו מפני אנשי הארץ. ולא שמע העם בקולם. ולא באו אל הארץ, כי יראו מפני אנשי הארץ. הקץ. עוד פעם. ויהי כי היו בני ישראל במדבר. וידבר יהוה אל משה לאמור, שלח אנשים אל ארץ כנען. ויקרא משה לשני עשר איש, ויאמר עליהם, לכו וראו את הארץ. הטובה היא אם רעה. היש בה עץ עם עין. ראו גם את העם. החזק הוא עם רפא. המעט הוא
im Rav. Vayishlach otam el eretz Kna'an. Vayelchu hatarim. Vayavo'u el haaretz. Vayir'u et ha'am. Ve'et ha'arim. Vayikhu misham anavim. Verimonim ut'enim. Vayashuvu miketz 40 yom. Vayelchu vayavo'u el Moshe ve'el Aharon ve'el kol b'nei Yisrael. Vayomru, banu el ha'aretz asher shalachta otanu. V'gam zavat halav udvash hi. V'ze piryah. Ach, am ha'aretz hazak me'od. V'he'arim gdolot me'od. Anshe ha'aretz gdolim v'hazakim mimenu. Vayira chol ha'am me'od. V'hoshua bin nun v'chalev אשר מן התרים, אמרו אל כל בני ישראל למור, טובה הארץ מאוד מאוד. ארץ זבת חלב ודבש. יהוה איתנו. וחזק אלוהינו מאנשי הארץ. ולא שמע העם. בקולם, ולא באו אל הארץ, כי יראו מפני אנשי הארץ. הקץ. עוד פעם. ויהי כי היו בני ישראל במדבר. וידבר יהוה אל משה לאמור, שלח אנשים אל ארץ כנען. ויקרא משה לשני עשר איש, ויאמר עליהם, לכו וראו את הארץ. הטובה היא עם רעה, היש בה עץ עם עין. ראו גם את העם. החזק הוא עם רפא. המעט הוא עם רב. וישלח אותם אל ארץ כנען. וילכו התרים. ויבואו אל הארץ, ויראו את העם, ואת הערים, ויקחו משם ענבים, ורימונים, ותאנים, וישובו מקץ 40 יום. וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל בני ישראל ויאמרו באנו אל הארץ אשר שלחת אותנו וגם זבת חלב ודבש היא וזה פריה אך עם הארץ חזק מאוד והערים גדולות מאוד. אנשי הארץ גדולים וחזקים ממנו. ויירא כל העם מאוד. והושע בן נון וחלב אשר מן התרים.
Amru el kol bnei Yisrael lemor. Tova ha'aretz me'od me'od. Eretz zavat halav udvash. Yahweh itanu. V'chazak Eloheinu me'anshe ha'aretz. V'lo shama ha'am b'kolam. V'lo ba'u el ha'aretz. Ki yare'u mipne anshe ha'aretz. Haketz. Shalom.